אני גיא, שנה א' באונו, ואני חולה על ג'אז. באונו מצאתי ליווי צמוד בכניסה לתוך התואר, אם זה במכינה מקיפה, ואם זה ביחס מאוד קרוב אישי. הבית ספר בשבילי זה אנשים. זה החברים שאני רואה, שאני מדבר איתם ולומד דברים חדשים. אונו היא חוויה מדהימה שמאוד מאוד פיתחה אותי בשנה הראשונה שלי פה, ואני ממליץ.